נכנסה להסתיר ונדמה, כשבעמדת הדי-ג'יי קלטה את הארון עם קוסמו פליטן ופרלמנט לייט. מור ואהרון החליפו מבט. היא חשבה לעצמה, לא יעזור לו כלום. הוא יפה וגם חכם ומור אותו אוהבת, לחברות היא אדירת המוות מספרת איך הם רואים סרטים והיא נרדמת הכתפות של אהרון. אהרון, הוא דפק איזהרון, רישיון הוא לא מוציא, לפחות הוא יסתפר. מור על החמוד הזה אף פעם לא תוותר, גם אם לא יצאו מגן רש על כל מה שהיא רוצה. זה אהרון. אהרון, הוא דפק איזהרון. את התואר הראשון מנתניה היא הביאה, רקדה היא על הבר כמו בסצנה מאליזה, התאהב בה ומיד היא התשופי בחייו של אהרון. אהרון, הוא דפק איזהרון. התאהב בה ומיד היא התשופי בחייו של אהרון. ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון. אם תרצו, אין זו אגדה. אם תרצו, אין זו אגדה. אם תרצו, אין זו אגדה. ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי. יש אנשים שכל יום מתאמנים, יש אנשים שמדברים לכלבים, ויש כאלה שרצים מרחקים. אבל אתם רוצים להיות בבית עם המנדה, עם הקולה והסטרימר המדהים. כן, אתם רוצים להיות בבית עם אותה ועם אותם הרגלים, רוצים להיות בבית. יש אנשים שבגרפים גבוהים, יש אנשים ששרים גרוע, יש אנשים שפורקים עצבים, ויש כאלה שעובדים על גויים. אבל אתם רוצים להיות בבית, ישובים על הסרפק שכולם נראויים. כן, אתם רוצים להיות בבית, אין למה להתקשר, אתם גם ככה לא עונים, רוצים להיות בבית. יש אנשים שתמיד מחפשים, יש אנשים שתמיד מגלים, יש אנשים שהולכים בגדול, לא מוותרים ורוצים את הכל. אבל אתם רוצים להיות בבית עם הבמבה, עם הקולה והסטרימר המדהים. כן, אתם רוצים להיות בבית, אין למה להתקשר, אתם גם ככה לא עונים, רוצים להיות בבית. נה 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 na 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 na
If you built it, he will come.